חלק שלוש, מי ידע שזה יהיה ככה ארוך, אול משיין. טוב, זה עצרנו בפריט הזה, סטרפלס, לבן מושלם, מיוחד, יש לו כזה דיטייל, נדיר, אהבתי, אני צריכה למדוד. אני זכר שזמנתי כל כך הרבה, מה זה? אוקיי, שכחתי כבר. אוקיי, חולצה בייסיק עם גב פתוח נדירה, בבקשה שהיא תשב יפה על הגוף. טוב, הדבר הבא זה בגד ים, תראו איזה צבע נדיר קודם כל. אוי, הכל הסתבך לרגע. מושלם, יש לו קשירה פה וקשירה בה למעלה, שזה נדיר. אהבתי ברמות, גם תחתון תואם. צריך למדוד, מדבקות, חייב כל הזמן לנעמיס. איזה בלגן עשיתי פה, אתם לא מבינים. מה זה? אוקיי, אני יודעת. טוב, אם אני אגיד שכאילו אין לי סטרפלסים לבנים, אבל אני עם סטרפלס לבן עכשיו, זה יצא שקר, אבל באמת שאין לי משהו נוח, זה כאילו, לא יודעת, קצת רופף לי כזה. לא יודעת, אמרת, אני אקנה סטרפלס לבן רגיל, אז סטרפלס פשוט. הדבר הבא, סטר שראות זהב. בחלק הראשון אמרתי שלפעמים אני רוצה כזה לגוון ולשים תכשיטי זהב, בדרך כלל אני עם כסף, אז הזמנתי סט כזה של שלוש רשראות. ופריט אחרון עוד בגד ים, בבקשה. קודם כל הצבע נדיר, כמו שרציתי, בבקשה שהוא יהיה יפה, אני מתחננת. תראו זה יפה. לא, לא, יש יפה צבע כאילו מטורף כזה, יש יפה כזה. טוב, אז זה החלק העליון. החלק התחתון, אומייגאד, זה נראה ענק. אוקיי, זה עם קשירה, אז בסדר. וואי, החלק התחתון נראה נדיר. וואו. איזה כיף. וזהו, אוהבת אתכם מלא. ביוש.